נייחד הפעם את דברינו על הסיפור איך שוחררה ירושלים ומקום המקדש לפני 45 שנה, במה שנקרא שחרור ירושלים, ביום ירושלים. הסיפור הוא כמובן ארוך מאוד, אני אשתדל מאוד לתמצת אותו וגם לספר את הרקע ואולי את ה... אשתדל למסור משהו מנשמת העניין. צריך לדעת שבאותה מלחמה זה היה, הייתה אווירה קשה מאוד, כאשר הייתה תחושה של חלילה מלחמת השמד, כאילו שואה מתקרבת. כל מדינות ערב הקיפו את מדינת ישראל, 100,000 חיילים מצרים התקרבו לנגב, והסורים התקרבו אל הכנרת, הירדנים לירושלים. והייתה תחושה שאנחנו באמת בתחושת שואה, פשוטו כמשמעו. הצבא המתין במחנות השונים שהיו פזורים ברחבי הארץ לזה שיביאו מסיכות גז, כמו שהייתה סכנה שתהיה מלחמת גזים ורבים יפלו במלחמה. בתל אביב הכינו בתי קברות, קידשו בתי קברות ב-30,000 איש, ו... בהנחה שבמלחמת גזים ובמלחמת מלחמה חמורה כזאת יהיו עשרות אלפים הרוגים. צריך לדעת שבאותו הזמן היו הרבה אנשים עדיין שהסתרו כאן בארץ. היה בסך הכל לא רחוק מתקופת השואה, כ-20 שנה מהשואה. אנשים הלכו, הסתרו בארץ עדיין מן מספר על היד, מספר ממחנה השמדה. והייתה אווירה קשה מאוד עד כדי כך שהיו שכונות בירושלים וגם במקומות אחרים בארץ שאנשים פשוט לקחו כרטיסים, עלו על מטוסים והתעופפו לחוץ לארץ. אני יודע לפחות על שכונה אחת שכמעט התרוקנה מיושביה כתוצאה מתוך פחד מהמלחמה המתקרבת, ועשו את זה אנשים מאוד מכובדים. הלכה באותה תקופה בדיחה שאומרת שהעולה האחרון על המטוס במשדה התעופה בלוד לא ישכח לכבות את החשמל. הייתה אווירה קשה מאוד. כחייל בצנחנים נקראתי יחד עם כל חיילי ישראל אל המחנות שהוקמו בכל רחבי הארץ. המחנה שלנו היה ליד לוד, ליד שדה התעופה, תוך כוונה שהצנחנים יעלו ברגע הנכון למטוסים, יצנחו אל תוך קווי האויב בסיני. והנה פתאום מודיעים לנו בחדשות שתל אביב עולה באש, וירושלים עולה באש, וחיפה עולה באש, וזה אומרים מטעם כן, מטעם שידורי החדשות של מצרים, סוריה וירדן. כל חייל ששמע את זה הזדעזע, הנה מתגשמות הנבואות השחורות. גם דובר על שואה, חלילה, והנה באמת הכל עולה באש. ואמרו לנו, פתאום מחכים לכם כאן אוטובוסים, תעלו על אוטובוסים. אנשים שאלו לאן נוסעים. הבינו שאנחנו צריכים ללכת לשדה התעופה הסמוך ולעלות על מטוסים. אנחנו לא... צנחנים, לא רגילים לעלות על אוטובוסים. אבל זאת הייתה הפקודה, אלו על האוטובוסים, את התרמילים, את הציוד, את הנשק, את התחמושת, ויוצאים לכיוון בלתי ידוע, רק בחצות הלילה. תוך כדי שפתאום אנחנו שומעים ברקע של האוטובוס, את השיר שאז לא הכרנו כל כך, ירושלים של זהב, של נחושת ושל אור. על רקע הזה אנחנו מגיעים לירושלים בחושר, בחצות הלילה, רואים את ההבזקים של התותחים, של המרגמות על שכונות ירושלים, כל האנשים במקלטים, וככה תוך כדי תנועה נשלחו הגדודים. גדוד אחד יצא לכיוון בית הספר לשוטרים, גדוד אחד יצא לכיוון גבעת התחמושת, וגדוד אחר יצא לכיוון העיר העתיקה. וכמובן הכל היה תוך כדי סערה,
כשאנחנו הגענו לאזור העיר העתיקה, כשעברנו דרך האש הבוערת בבית הספר לשוטרים, אנחנו חצינו את הדרך והגענו לכיוון העיר העתיקה, והמחלקה שלנו שהייתה צמודה למטה החטיבה הייתה במוזיאון רוקפלר יחד עם מוטה גור. והנה, תוך כדי שאנחנו נמצאים שם, מגיעות ידיעות, הבחורים שנהרגו, אז מגיע הרב גורן, רואה שאנחנו יושבים עצובים, חלק מהחיילים מסורים על הרצפה, יפים אחרי יום של קרבות, ושואל מה קורה, מה נשמע, הוא בעצמו סיפר שכבר הגיעו אליו ידיעות, בתור רב צבאי קיבל את הידיעות, רב צבאי ראשי, קיבל את הידיעות על החללים, אז הוא אמר לנו ככה, תדעו לכם. זו מלחמה, מלחמה נופלים אנשים, אבל המצווה היחידה בתורה, שעם ישראל הצטווה להילחם בחירוף נפש, תוך סכנת נפשות, אפילו אם חלילה יהרג מישהו על המצווה, זאת מצוות כיבוש ארץ ישראל. אתם זכיתם שאתם משחררים את ירושלים, אנחנו נמצאים פה לפני החומות, לפני הר הבית ומקום המקדש, אכן המלחמה שלכם, אין מלחמה גדולה ממנה על קידוש השם ועל כיבוש ארץ ישראל. ולמרות האווירה הקשה מסביב, הדברים דווקא חזקו אותנו מאוד מאוד בידיעה שאנחנו באמת הולכים ומקיימים מצווה גדולה וחשובה. כשירד הלילה היו, כן, התפתח קרב נורא סמוך לחומה, סמוך למקום שאנחנו עמדנו בו מול השריון, והרבה טנקים עלו באש. צערנו נהרגו שם גם כן לא מעט מחיילי השריון, זה היה לא רחוק משער הריות, ועם בוקר ביקש ממני קצין השלישות של החטיבה שאני אגש לטפל בהרוגים. זה היה מאוד מאוד לא פשוט, פשוט לא היה בדיוק באותו זמן קצין הדת החטיבתי שאחראי. אני הלכתי בלי שום ידע ממשי לאסוף חללים, וזה מאוד לא פשוט, זה דברים מורכבים, צריך לזהות את החללים. אספתי כמידת יכולתי והבאתי למה שיכולתי למפקדה בצורה מסודרת, בתוך סכים מיוחדים וסמיכות, אבל המראה היה מראה נורא. לא רק זה, נפתחה עלינו פתאום הפגזה במקום שבו אנחנו היינו סמוך לרוקפלר, והיה שפך דמים נורא. 11 מחבריי בצנחנים נהרגו במקום, רבים נפצעו, וגם אותם הייתי צריך לאסוף כחללים, כפצועים, על משאיות ועל מכוניות כדי להביא אותם או לבית הקברות או לבתי החולים. כך שאישית הרגשתי, ואני שוב חוזר לרגעים הראשונים, לתחושת השואה שמתרחשת כאן, כמי שנמצא בתוך הבועה של הקרב, ראיתי רק הרוגים, פצועים, שפר דמים. אומנם התקרבנו לחומת ירושלים, אבל ראיתי כאן אסון שמתרחש, ואני חי בתוך אסון. ועם בוקר הוצבנו על עמדה מיוחדת כדי לצפות משם לכיוון העיר העתיקה, העיר שבין החומות, ולכשתתקבל ההוראה להתקדם יחד עם כולם, עמדנו בתצפית שלנו, היו הפגזות נוראות, מטוסים חלפו, היה רעש אימים, היה שן שחור שהתאבך מעל העיר העתיקה, לא ראו שום דבר, ואנחנו היינו בתוך מין בית מלון, וכל הבקבוקים והכוסות קפצו מתוך הארונות ונתנפצו על הרצפה, המקום הפך לחרדת אלוקים. הנה פתאום שקט, דממה, לא רואים כלום, העשן נעלם, נגוז, אני מסתכל מול, אני רואה את כיפת הסלע
ואת השמש נוצצת ברחבה שקט, ממש אי אפשר לדעת מה הולך לקרות, ופתאום אני רואה שני חיילים שפופים, רצים במהירות, נכנסים אל תוך כיפת הסלע מול עיניי במרחק מאות מטרים אחדות. ודקות אחדות לאחר מכן דגל ישראל מתנופף על כיפת הסלע. הרגע הזה בשבילי, אפשר לומר, בתוך תחושת האסון, פתאום ראיתי משהו גדול לפני רגע, מה קורה כאן? ראיתי את הדגל מתנוסס בראש כיפת הסלע, אמרתי לעצמי, פתאום צץ במוחי, הפסוק שאנחנו רואים בחג החנוכה, ועל הניסים, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו ביתך עליך. ראיתי פתאום, הנה, הדברים מתרחשים מול העיניים, מה שקרה בזמן החשמונאים, הנה מתרחש לפני עינינו כיום. לכן, לאחר מכן, כל היחידות, הפלוגות, הגדודים, הסתדרו כולם, והתחילו להיכנס שער העריות, טור אחרי טור, כשבראש צועד, כן, מתקדם הזחלן של מטה החטיבה, של מוטה גור, וכולם אחריו, עשן מתאבך, עיריות, וכולם רצים קדימה. הגדודים התחלקו כל אחד ברובע אחר של העיר לכבוש, דווקא הפלוגה שלנו, כשכן שהיינו שייכים למטה החטיבה, אמרו לנו, אתם הולכים לכיוון הר הבית. מסתבר שמטה החטיבה הוקם בתוך הר הבית. אחר כך הבנתי למה, פשוט מאוד, הר הבית הפך באותה תקופה למטה של הירדנים. הם הפכו מקום קדוש למפקדה, מפקדה צבאית. נכנסנו להר הבית, ראיתי מרגמות, תותחים, ערימות של פגזים וג'יפים זרוקים לכל כיוון. הבנתי מה קרה, הפכו את מקום המקדש, הפכו אותו לבסיס צבאי. ואז התקדמתי לכיוון עם הבית, לכיוון המקדש עצמו, מקום המקדש, כיפת הסלע. עצרתי באיזושהי פינה, שמתי את הציור, כירושלמי צעיר. ידעתי מקום קודש הקודשים, כיפת הסלע, לתחום הזה לא נכנסים. אבל אז אומרים לי, הרב גורן ומוטה גור נמצאים, יושבים ליד כיפת הסלע, ואתה, יחד עם כל החיילים, צריכים לבוא לשם, לקבל הוראות לגבי ההמשך. טוב, התקדמתי, הגעתי ליד כיפת הסלע, אני רואה את הרב גורן ומוטה גור יושבים על פתח כיפת הסלע, שוחחים ביניהם קצת ברגיעה, משום שלאט לאט, כנראה האב הרבים הבינו את המציאות ונמלטו מהשטח. החיילים היו שרועים על פני האדמה לאחרי יומיים של קרבות, ואני שומע את הרב גורן אומר למוטה גור, מה דעתך שנקבור את החללים שם, בהר הזיתים? אומר מוטה גור גורן, מה פתאום לגור אותם בהר הזיתים? ההורים צריכים את הקברים. ייתכן שאנחנו פה נמצאים רק לכמה שעות ואנחנו עוזבים. אז אנחנו נגבור אותם בהר הזיתים. הבנתי שאנחנו פה באמת נמצאים פה הזמן שאול, רק כמה דקות. ואנחנו, אחר רגעים נוספים, אני שומע שני חיילים שאומרים, אחד לשני, שמעת? הגיעו לפה שני זקנים. אמרתי לעצמי, איך הגיעו פה עכשיו שני זקנים? תוך כדי הקרבות, תוך כדי הפגזות, יריות, איך ייתכן כדבר הזה? ואז אמרתי לעצמי, כנראה שהחייל לא מבין את מי הוא ראה. מי זה הזקנים שיכולים לבוא לכאן ברגעים האלה? רק אליהו הנביא ומלך המשיח. בגלל שהגענו לפסגה, הגענו אחרי 2,000 שנה, הגענו למקום המקדש, לקודש הקודשים, איך ייתכן שרק הם חסרים. כמובן שהסקרנות גברה בקרבי לדעת מי הם אותם שניים,
ולאחר כמה זמן שאלו אותי הבחורים, איך אפשר להגיע לכותל המערבי, ידעו שאני ירושלמי. אמרתי להם, תראו, אני בהר הבית לא הייתי מעולם, אני מעריך שאם הולכים קצת לכיוון ההוא, מגיעים לכותל המערבי. באמת, הגענו לשער שנקרא שער המוגרבים, שער הרמב״ם, כפי שקוראים לו היום, והיו שם צליפות עדיין, הוא היה צריך פשוט לזנק ולקפוץ דרך שער המוגרבים. אני יורד מן השער במדרגות לכיוון הכותל המערבי, והנה אני רואה באמת שני זקנים. אבל מי הם שני הזקנים? מוריי ורבותיי בישיבת מרכז הרב, הרב צבי יהודה זצ"ל, הנזיר זכר צדיק לברכה. וזו הייתה בשבילי צד אחד הפתעה. קודם כל רציתי לראות את אליהו הנביא ומלך המשיח, הייתה לי קצת אכזבה, אבל לראות אותם זה היה כמובן הפתעה יקרה מאוד, באמת, שלומר, המפגש היה מפגש מאוד מרגש, ראוי, מאוד בעיניים ומאוד שמחה וצער גם יחד. ואז בשלב מסוים כמובן הגיע הרב גורן, והתקיעות השופר נשמעו בחלל רחבת הכותל. התקיעות האלה הרעידו לבבות. הרעידו לבבות לא רק של אלה שעמדו שם, זה אחר כך שמעתי מאוחר יותר. אנשים שהגיעו עוד שנים רבות לאחר מכן, יהודים שהגיעו מרוסיה, למשל מישהו עשה לנו את מנורת המקדש, חיים עודן, שהיה בגרוזיה, רחוק מיהדות, לא יודע מה זה יהדות. באו אליו השכנים, אמרו היהודים בירושלים, הגיעו למקום המקדש. תקום, תתקדם לפלסטינה, למה אתה מחכה? וזה באמת הביא הרבה יהודים לארץ ישראל, והביא אותם גם לחזור בתשובה ליהדות שלהם. כנ"ל בדרום אמריקה, בארצות הברית, הרבה יהודים נדלקו מחדש, הנקודה היהודית נדלקה בהם בעקבות הרגעים הללו, מבחינת תקע ושופר גדול לחירותנו וסנס לקבץ גלויותנו. היו אלה רגעים מאוד מיוחדים, הרב גורן הגיע ותקע בשופר כשהוא עטור בתפילין, ביד אחת הוא מחזיק את ספר התורה, ביד שנייה את השופר, וקורא את המנשר שאומר שמירושלים אנחנו לא נזוז יותר, שהוא מברך ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלכנו, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, וכל החיילים מסביב מרים בתרועה גדולה, אמן, שהתגלגל, אחר כך התחבקו והתנשקו ורקדו ובחו, הכל ביחד. ניגשתי לפני התיבה לתפילת מנחה, אז מטבע הדברים, ראיתי מסוכסך פנימי בתוך עצמי, מצד אחד הרוגים, פצועים. מצד שני הגענו לכותל המערבי שהכרתי אותו מילדות. אז עמדתי לתפילת מנחה, אני עומד לתפילה, ב-18 אחר כך, מגיע הזמן להגיד תחנון, אז אני אומר תחנון. פתאום אני שומע מאחוריי את הרב גורן אומר, לא אומרים תחנון, אומרים הלל. זה היה הרגע של המהפך, אפשר לומר. זה באמת הגדלות של, אפשר לומר, יש דבר כזה בהלכה של כהן משוח מלחמה. רב צבאי ראשי, יש לו תפקיד לתת את הטון לכל, את המשמעות לכל הקרב, וזה היה הייחוד הנפלא של הרב גורן זצ"ל. ברגע שאמר, לא תחנון, אלא הלל, זה היה הדבר הנפלא, באמת אמרנו הלל בשמחה. שאני חייב לומר, אני עדיין הייתי קרוע ושסוע בתוכי כשל החללים שראיתי והשמועות שעדיין ידעו באוזניי על דשא תל אביב ושאר בערי ישראל עולות באש. ואז בשלב מסוים נאמר לי, עלה להר הבית, לך למפקדה, תקבל שם תפקיד. המפקד במקום אמר לי, מטעם מטה החטיבה, אתה לוקח את המג שלך, המג זה מקלע גדודי, ואתה עומד על פתח כיפת הסלע ושומר כיפת הסלע שלא ייכנס, לא יהודי, לא ערבי. עמדתי שמה. ושום השקט, שלווה, רגיעה, הר הבית היה כמעט ריק. רק מדי פעם חלפו אנשים,
בין השאר, אני יצא לי להדריך שם גדולים וטובים שהגיעו, הגיע בין השאר הרב אונטרמן זצן. אז הוא אגב הגיע במקלו ובתרמילו, למרות שאומרים בהלכה שלו לחצות את הר הבית, לא לעשות קפנדריה והר הבית במקל ובתרמיל, הוא הלך במקלו, בנעליו, והגיצו להסביר לו איך בדיוק הולכים לכותל המערבי, כמו שאומרת, רצה לעקוף את כיפת הסלע, אבל העובדה שהרבה במקלו ובתרמילו, שבא ללמד, הוא לא בתרמיל, אבל במקל, במנעליו, ובאבק של רגליו, זה אומר שאנחנו עכשיו בשעת מלחמה, בשעת קרב, רב ראשי לארץ ישראל מגיע, המקום הזה כבוש, ואנחנו חלק מן הכיבוש. עכשיו הגיע גם הרב ניסים, גם אותו סייעתי לו בהדרכה איך להגיע אל שער המוגרבי שמביא לכותל המערבי. אני עומד ליד כיפת הסלע, ליד השער, שקט ודממה מתחילה היום להעריב. אני כמובן חושב, אני פה נמצא למען האמת, יד קודש הקודשים, אבל במקום הזה הלך כהן גדול, ביום כיפור, בגדי לבן, ואני פה עומד עם נעליים, עם קרבה פלדה, עם כל הציוד, איך זה מסתדר, אני גם לא כהן, אני ישראל. אבל כמובן, גדולת השעה, היא שמלמדת שבשעת כיבוש, אז עושים את, עושים את המלאכה, אפילו בתומה, אפילו כן, במצב כפי שהוא. לא ניכנס כרגע לצדדים ההלכתיים, אבל זאת ההלכה שאפילו בקודש הקודשים משהו נופל. מביאים טייח ישראלי שהוא לא כהן, אפילו אם הוא טמא, כדי שיתקן את מה שצריך, אם אין מישהו אחר, זה מה שעושים. אפילו כשהבית בנוי, הלכת כמה וכמה כשצריך להיכנס לבית המקדש, למקום המקדש, לכבוש אותו, לתאר אותו מעצם הנוחים ששלטו בו במשך 2000 שנה. ודאי שזה מה שצריך לעשות. אני עומד ומתחיל היום לשקוע, אז אני פתאום רואה חבורה גדולה של אנשים הולכים מפיג'מות עם ידיים מעל הראש. אז אני מסתכל מה זה, אני קיבלתי הוראה שמי שמתקרב לפתח כיפת הסלע ילדי לפתוח באש. היה לי מקלע גדודי, פרושו של דבר, היה שעשות צרובות, לחסן את כולם. אני עומד לשאול את עצמי מה בדיוק לעשות. בסוף אני רואה שבסוף הטור עומד איזה חייל צ'יק, והוא שאל, הולך עם האוזי, איך שמגיעים אליי, אומר, סטנה, לעמוד. הוא מושיב את כולם שורות שורות. היו שם לפחות כ-2000 איש עם פיג'מות, תמעתי, מה זה? רק אחר כך הבנתי, מדובר בכל החיילים הירדנים, הליגיון הירדני, היו שם סגני אלופים, היו אלופי משנה, היו חיילים, היו החיילים הכי טובים באותו הזמן בזירה, וכל אלה, ברגע שלום שעם ישראל נכנס לירושלים שבין החומות ולמקום המקדש, כולם נמלטו אל הבתים, לבשו פיג'מות. אמרו, אם יבואו לחפש אותנו, תגידו שאנחנו חולים, משהו כמו עם סיסרא. אספו את כולם, חייל להר הבית, כדי לתחקר אותם, למיין אותם. ומה אני רואה? הידיים רועדות, מפני מה, שניים, שלושה חיילים עומדים וכל הליגיון הירדני שנמצא פה, ידיים רועדות מאחרי הראש. אז הבנתי כמה דברים. א', ראיתי מיד את התמונה של הילד היהודי, התמונה מפורסמת, ילד בגטו ורשה יוצא עם ידיים מעל הראש. איזה תמונה הפוכה. יהודים בארץ ישראל, בירושלים, במקום המקדש, אחרים ידיהם רועדות. בעיקר משום שזה היה כתוב בפרשת השבוע, שקראנו קצת לפני כן פרשת בחוקותיי, ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדפו. כל אחד שקורא את זה, פתגמים, דיבורים, מליצות, שום מליצות. שלושה אנשים עומדים מול 2000 בערך ירדנים בידיהם רועדות. הנה מתקיים הפסוק, רדפו מכם 500, 100 מכם רבבה ירדפו. כך שראיתי פה התרחשות
הייתי אומר, התרשות צפופה של ניסים, כיבוש עם, כיבוש מקור המקדש, וניצחון אדיר במלחמה, כפי שרק הדמיון יכול לעלות. ואחר מכן, נקראנו לצאת לצפון, לעלות על האוטובוסים, לעלות צפונה. אמרתי לעצמי, אז מה, אז המלחמה נמשכת, אז כל מה שעשינו בירושלים לא שווה כלום. עובדה, עולים לצפון, כמו שהסורים נלחמים בצפון. זה היה כבר קרוב לכניסת השבת, כשאנחנו יוצאים מירושלים, אז מישהו זורק לתוך האוטובוס, לא ראשון, ציגו אותנו בחלות, ולכים משנה, כל מיני דברים. וגם מישהו זרק עיתון מעריב לתוך האוטובוס. וואי, לא קראתי עיתון מהרבה זמן. אבל מה, התחלתי לארגן את הקיטבק של לכרות שבת, של המוקצה, היא למטה, דברים שמותרים, היא למעלה. פתאום אני מסתכל על הרצפה, אני מתחיל לראות כותרות. שדות התעופה במצרים, הכל עולה באש, אתה רואה עשן בתמונות של... וכן כל חילות האוויר של ארצות ערב חדלו מלפעול ביום הראשון. כלומר, ברגע שאנחנו שמענו שהכל בתל אביב עולה באש, באותה שעה כבר לא היה מטוס מצרי או ירדני או סורי, גם לא על פני הקרקע, הכל עלה באש. באמת יש פה נס עצום, נס עצום שזכינו לו אחרי 2000 שנה. אני צריך רק לסיים בחוויה קטנה, שזה אני אסיים את הסיפור. התקדמנו לכיוון צפון, הפעם רווח לי, אנחנו לא סתם יוצאים למלחמה בצפון וברמת הגולן, זה לא רק כנראה שהולכים להרחיב את גבולות ארץ, אז בוודאי שזה מצווה גדולה. הגענו עם השאלה הגדולה של המכוניות, של האוטובוסים, והמסעיות, וכלי הרכב, והשיירה הענקית של חטיבה, הגענו לעמק ישראל, וזה בדיוק קבלת שבת, אז עצרו, כל השיירה עצרה מסיבות כאלה ואחרות, אבל כיוון שהתפנה הזמן, אמרתי, טוב, אז אני יוצא קצת מהאוטובוס מול העמק הפורח, זה בתקופת האביב, ולעשות קבלת שבת, הייתי דתי יחיד בפלוגה. אז יצאתי החוצה, התחלתי לקחתי סידור, רציתי להגיד קבלת שבת. פתאום אני רואה מימיני, משמאלי, חייני הפלוגה, באו כולם נושאו כובעי פלגה. אמרו לי, אנחנו מבינים שאתה צריך מניין. אז רוצים להצטרף למניין. אני נדהמתי. אותה חיילי הפלוגה היו קיבוצניקים, היו אנשים רחוקים מאוד מתורה, אבל זה מבטא את התחושה, אנשים הרגישו שמוכרחים לעשות משהו במה שאנחנו רואים מול העיניים. ואז התחלנו לשיר אחד עוד, הגענו למקדש מלך עיר מלוכה, אמרתי, מקדש מלך, עיר מלוכה, קום יצאים מתוך ההפיכה, אתם ראיתם את זה בעיניים, איך עם ישראל יצא מתוך ההפיכה, מקום שם, מקום שהיה שבוי 2000 שנה בידי אויב, הנה הוא היום בידינו. אחר כך, ימין ושמאל תפרוצי, ואת השם תעריצי, אנחנו פרצנו, נשאר ממשיך בדרום, לתעלה, היום יהודה ושומרון בידינו, ואנחנו בדרך לרמת הגולן. ימין ושמאל תפרוצי, ואת השם תעריצי, זה הרגע להריץ את הקדוש ברוך הוא, על כל ניסה ונפלותיו עמנו. ואלו מעט מן התחושות שאני יכול להביע על אותם רגעים גדולים ועצומים שלצערנו לא עד היום לא נקלט הרגע הגדול הזה אצל רבים, רבים מעם ישראל. ומטרתנו כולנו, אנחנו הרי נמצאים עכשיו במכון המקדש, לממש את הרגעים האלה, להפוך את אותם רגעים של כניסת עם ישראל חסרות בית השם, להפוך את זה, לבנות את בית המקדש, להקים אותו, כמו שעשו אבותינו מבית ראשון ושני, ונזכה כולנו בעזרת השם
להקים את הבית השלישי שנבנה אותו במהרה בימינו, אמן ואמן.